שלום חברים, בואו נדבר על אחד הפחדים הנפוצים בחברה האנושית, הפחד מגזל ואובדן רכוש. עוד מהילדות אנחנו לומדים שתמיד צריך להיזהר מאנשים רעים שרוצים לפגוע בנו וברכוש שלנו. זוהי הסיבה שרבים מאיתנו רוכשים פוליסות ביטוח וממגנים את הבית במערכות בטיחות שמטרתן להרגיע אותנו ולתת לנו תחושת ביטחון. וגם הקבלה המיסטית מספרת לנו פתרון מועיל. אחד מחותמי המלך שלמה מיועד להגן אלינו בפני כוחות שליליים שמאיימים לפגוע בנו וברכושנו. זהו החותם החמישי של סאטון, שמספק הגנה מפני אובדן, גניבה ונזקים בבית וברכוש. הוא מגן על הגוף והנפש ועל סביבתנו הקרובה. החותם הזה מיועד בעיקר למי שמפחד לאבד את הנכסים שהשיג בזכות עבודתו הקשה. הפחד הזה הוא נפוץ ולגיטימי. עד כאן הכל הגיוני וברור, אבל השאלה שלי אליכם היא, מדוע בכלל קיימים אנשים רעים שירצו לפגוע בנו וברכושנו? מי שולח אותם אלינו? תורת הקבלה מספקת לנו פרספקטיבה מעניינת על הנושא. אצל רובנו קיימים חשבונות לא סגורים מהעבר, ואפילו מגלגולים קודמים. מקרים שבהם לקחנו משהו שלא שייך לנו, ועשקנו אדם אחר. כאשר מצטבר בנשמה חוב קרמטי של גניבה, מתעורר בנו רצון פנימי תת-הכרתי לתקן את העוול ולסגור את החשבון, כלומר לפצות על הנזק שגרמנו. לפי הקבלה, לא נצליח להשלים את התיקון האישי ולסיים את מסכת הגלגולים שלנו כל עוד קיימים אצלנו חשבונות פתוחים. אנשים רבים בעולמנו חיים ברמת מודעות של שכר ועונש. קיימת בהם אמונה מובנית שעליהם להיענש על חטאים שחטאו בעבר ובדרך הקשה. על פי האמונה הפשטנית הזאת, העבירות שלהם יתוקנו באותה דרך שבה פגעו באחרים. גניבה כנגד גניבה, מכה כנגד מכה. לכן קיים בהם חשש תורדני ולפעמים כפייתי ובלתי מוסבר, שמישהו יבוא לגנוב מהם את רכושם. הם חיים בפחד מתמיד, חשדנים, ונועלים טוב טוב את הדלת לפני שהם הולכים לישון. אבל חששות ופחדים הם עסק מסוכן. כאשר אנחנו מפחדים ומרגישים מאוימים, אנחנו נמצאים במצב נפשי ורוחני ירוד. ואז אנחנו נופלים בידי כוחות הרשע והחושך בעולם, הסדרה אחרה, ועלולים למשוך על עצמנו אירועים קשים שנקראים דינים בלשון הקבלה. הפחד שבמחשבות מממש את עצמו בחיים הפיזיים, ובסופו של דבר מישהו פורץ אל ביתנו וגונב מאיתנו. התגובה הטבעית שלנו היא כעס ורצון לנקום, אבל למעשה אנחנו צריכים להבין שכאשר נשדדנו על ידי אדם אחר, מסתיים הסיפור והפיצוי שולם. אין עוד סיבה לדאגה. הגנב מילא את תפקידו ועזר לנו לסגור חוב קרמטי ישן. וביחד עם זאת, אם נשנה משהו במודעות שלנו, אם נעבור התמרה רוחנית, לא נצטרך לשלם על טעויות שעשינו בעבר בדרך הקשה. ניתן לתקן קרמה שלילית עם פחות איסורים. אצל אנשים שהתעלו מבחינה רוחנית וחיים ברמת מודעות גבוהה יותר, החשבון ייסגר בדרך אחרת. כאשר האדם מתמיר את הרצון האגואיסטי ברצון להשפיע טוב בעולם, כלומר הוא עוסק במתן צדקה ובמעשים אלטרואיסטיים למען הזולת, הוא מפצה מראש את כל מי שעשוי היה להיפגע ממעשיו בעבר. בכך הוא מטהר את הכלים שלו מהעבירות שנרשמו בהן. אדם כזה לא יצטרך לשלם על חטאי העבר באותה דרך שפגע באחרים. אין לו מה לחשוש, כי הדין שחל עליו מומתק.
ובואו נחזור לחותם החמישי של סאטורן. מעבר להגנה שהוא מספק לנו ולרכושנו, הוא עוזר לנו להבין את ההשלכות של פשעים שביצענו בעבר, ואפילו בחיים קודמים. הוא מעורר אותנו להתמיר ולתקן מהשורש את העוולות שגרמנו לאחרים, ובכך ממתיק את הדינים שמאיימים לפגוע בנו. בכך נמנע מאיתנו תשלום של מחיר כבד בהווה, ואנחנו מוגנים מפגיעה בגוף, בנפש או ברכוש. כפי שלמדתם עכשיו, את חותמי המלך שלמה ניתן להבין וליישם בשתי רמות עומק. דרך הסגולות הארציות והפרקטיות שלהם, וגם ברמה העמוקה יותר, באמצעות השינויים והתמרות שמסוגלים לחולל במודעות שלנו, ולתמוך בצמיחה הרוחנית שלנו. את הנושא המרתק של חותמי המלך שלמה אני מלמדת בסדנאות זום דרך המכון ללימודי רוחניות. יישארו מעודכנים לגבי סדרת הסדנאות הבאה. אז תודה שהייתם איתי, ונתראה בסרטון הבא.